פרשת השבוע שנקרא בעזרת השם בשבת זו, פרשת שמיני, היא הפרשה שבאה לאחר חג הפסח כידוע. פותחת הפרשה: ויהי ביום השמיני קרא משה לאהרון ולבניו ולזקני ישראל. אומר רש"י: ויהי ביום השמיני, למה הכוונה ביום השמיני? אומר רש"י: שמיני למילואים, הוא ראש חודש ניסן, שהוקם המשכן בו ביום, ונטע על 10 עטרות השנויות בסדר עולם. כשהתורה כותבת ביום השמיני, הכוונה היא לאחר 7 ימי המילואים, שבהם שרת משה רבינו החל מכ"ג בחודש אדר עד ראש חודש ניסן. 7 ימים שרת משה רבינו, היה מקים את המשכן, מפרק אותו, מקים את המשכן ומפרק אותו. ביום השמיני קרא משה לאהרון ולבניו ולזקני ישראל. אותו יום החלה העבודה במשכן, ולכן הוא קרא לאהרון ולבניו. ביום הזה עוד חיו 4 הבנים של אהרון הכהן, זה היה בתחילת היום. הוא קרא משה לאהרון ולבניו ולזקני ישראל, ויאמר לאהרון: קח לך עגל בן בקר לחטאת, ואי לעולה תמימים והקרב לפני השם. בחז"ל, בגמרא במסכת מגילה, דורשים חז"ל על הפסוק: ויהי ביום השמיני, תניא, אותו היום הייתה שמחה לפני הקדוש ברוך הוא כיום שנבראו בו שמיים וארץ. השמחה שהייתה לפני הבורא יתברך ביום הזה, ראש חודש ניסן, היה כמו היום שבו ברא הקדוש ברוך הוא שמיים וארץ. כתיב הכה, כתוב כאן: ויהי ביום השמיני, וכתיב הטעם בבריאת העולם: ויהי ערב ויהי בוקר יום אחד. כמו שהיה בבריאת העולם הייתה שמחה לפני הקדוש ברוך הוא כשהוא ברא את העולם, כך הייתה שמחה לפני הקדוש ברוך הוא בשעה שהוא הקים, שעם ישראל הקימו את המשכן. במדרשי חז"ל בפרשת בראשית, על הפסוק: ויהי ערב ויהי בוקר יום אחד, שואלים חז"ל: למה נאמר ויהי ערב ויהי בוקר יום אחד, ולא נאמר ויהי ערב ויהי בוקר יום ראשון? למה נאמר יום אחד? הרי אחרי זה כתוב: ויהי ערב ויהי בוקר יום שני, יום שלישי. אז למה ביום הראשון כתוב יום אחד? עונים חז"ל במדרש שהסיבה שכתוב יום אחד, כי עדיין לא הושלם העולם. העולם עדיין לא הגיע אל שלמותו, וזאת למה? משום שהקדוש ברוך הוא רצה להשרות את שכינתו כאן בעולם הזה. מתחילת בריאת העולם, כוונתו של הקדוש ברוך הוא הייתה להשרות כאן את שכינתו. אלא מה? שהיות והקדוש ברוך הוא החל כאן את השראת השכינה, ואנשים חטאו, בתחילה האדם הראשון חטא חטא אחד, לאחר מכן קין רצח את הבל, לאחר מכן דור אנוש, לאחר מכן דור הפלגה, אחרי זה דורו של נוח, דורות על גבי דורות, חטאים אחרי חטאים, וכל חטא וכל עוון סילק את השראת השכינה כאן בעולם הזה. אומרים חז"ל, החטא הראשון של אדם הראשון סילק את השכינה שלו מהעולם הזה, העביר אותו לרקיע הראשון. החטא של רציחת הבל העלה את הקדוש ברוך הוא לרקיע השני. וכך עלתה השכינה לאט לאט עד שהגיעה לרקיע השביעי, ושם היא שכנה. האבות הקדושים, כתוב במדרש, החלו להוריד את השכינה לארץ. אברהם הוריד אותה משביעי לשישי, יצחק הוריד אותה משישי לחמישי, יעקב הוריד אותה מחמישי לרביעי, ולאחר מכן בא מיעקב הגיע לוי, מלוי בא קהת, מקהת בא עמרם, ומעמרם בא משה, וככה משה, בשעה שהוא הקים את המשכן, הוא זכה שהשכינה ירדה כאן למטה משבעה רקיעים וישרתה את השכינה שלה כאן בתוך המשכן. אומרים חז"ל במדרש רבה בתחילת פרשת בראשית: אמנם התורה כותבת ביום הראשון, ויהי ערב ויהי בוקר יום אחד, למה היא לא כותבת יום ראשון? כי התורה לא רצתה לקלות לנו שעדיין הבריאה לא הושלמה. הבריאה עדיין לא הגיעה אל תיקונה. למה? כל זמן שהקדוש ברוך הוא אין לו מקום כאן בעולם הזה להשרות בו את השכינה, אז השכינה עדיין לא הגיעה, העולם לא הגיע אל תכליתו. מתי העולם מגיע אל תכליתו? בשעה שלקדוש ברוך הוא יש מקום להשראת השכינה. ביום שהושלם המשכן, ביום שהמשכן הגיע אל יהודו
והחלה העבודה במשכן, והיא ביום השמיני, שם הגיעה הבריאה אל קיומה, אל תכליתה. ולכן נאמר, והיא המקריב ביום הראשון נחשון בן עמינדב. אומרים חז"ל במדרש, למה נאמר והיא המקריב ביום הראשון? זהו השלמה למה שנאמר והיא ערב והיא בוקר יום אחד. שם הוא יום אחד, אבל כשהקריב המקריב הראשון, נחשון בן עמינדב, הגיע העולם אל תכליתו ואל יהודו, ולכן נאמר שם והיא המקריב ביום הראשון, זהו היום הראשון, כאשר החל העבודה במשכן, והקדוש ברוך הוא השרה את שכינתו כאן, בתוך העולם הזה. לפני שניגש לדבר על הנושא המרכזי שאנחנו רוצים לעסוק בו היום בסייעתא דשמיא, להבנת דברי חז"ל בתורת כהנים, נקדים הקדמה קצרה. רבותינו מגלים לנו שהקדוש ברוך הוא, הבריאה לא הושלמה עד זמן בריאת המשכן, עד זמן השלמת בניית המשכן. הקדוש ברוך הוא מסר בידי בצלאל בן אורי בן חור להקים את המשכן. ראה, קראתי בשם בצלאל בן אורי בן חור למטה יהודה, והפסוק מעיד עליו, ואמלא אותו רוח אלוקים בחוכמה ובדעת, בתבונה ובדעת. אומרים חז"ל במדרש תנחומא פרשת ויקל אות ה', בשלושה דברים ברא הקדוש ברוך הוא את העולם, שנאמר פסוק בספר משלי, בחוכמה יסד ארץ, כונן שמיים בתבונה, בדעתו תהומות נבקעו, ובשלושתן עשה בצלאל את המשכן, בחוכמה, בתבונה ובדעת. הקדוש ברוך הוא ברא את העולם בשלושה חלקים, שנאמר בחוכמה יסד ארץ, כונן שמיים בתבונה, בדעתו תהומות נבקעו, ובשלושתן עשה בצלאל את המשכן. בצלאל בעצם, באותם כוחות שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם, בצלאל ברא את המשכן. ולא רק שזה באותם כוחות, אלא חז"ל אומרים בגמרא במסכת ברכות דף נ"ה, יודע היה בצלאל לצרף אותיות שנבראו בהם שמיים וארץ. למה היה צריך להיות אדם שבונה את המשכן, צריך להיות באותם כוחות שבהם ברא הקדוש ברוך הוא את העולם? למה צריך לדעת בצלאל את האותיות שנבראו בהם שמיים וארץ? למה צריך את זה? על פי מה שאמרנו עד עכשיו, שהבריאה של העולם לא הושלמה אלא על ידי עשיית המשכן, עד כמו שהעולם נברא באותן תכונות שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם, נתן הקדוש ברוך הוא ביד בצלאל שהוא יבנה באותם כוחות את המשכן. כי המשכן בעצם זה השלמה של בריאת העולם. כמו שכתוב שרק לאחר שהקריב המקריב הראשון נחשון בן עמינדב, אז הגיע העולם אל תיקונו. אז היות ובצלאל הקים את המקום להשראת השכינה, ואז השראת השכינה זה היווה את האפשרות לסיום העולם, לסיום בניית העולם, כמו שהקדוש ברוך הוא נאמר אצלו שהוא ברא את העולם באותם שלוש תכונות, נתן הקדוש ברוך הוא ביד בצלאל את אותם שלושת התכונות כדי שהוא יברא בהם את המשכן, כי המשכן מהווה השלמה לבריאת העולם. עד כאן דברי רבותינו במדרש. נשאלת השאלה, כתוב בחז"ל שלמרות שבצלאל עשה את המשכן, ולמרות שהמשכן כבר היה מוכן, ניסו כולם להקים את המשכן והמשכן לא היה עומד. מי הקים את המשכן? מי שהקים את המשכן היה משה רבינו. כך כתוב בחז"ל שהקדוש ברוך הוא אמר למשה רבינו, חייך אין המשכן עומד אלא על ידך. משה רבינו הקים את המשכן, ומשה רבינו שאל את הקדוש ברוך הוא, איך אני יכול להעמיד את הקרשים? אמר לו, אתה תעשה בידיך והמשכן יהיה קם מאליו. אבל בכל אופן המשכן נקרא על שמו של משה. משה רבינו הוא זה שהקים את המשכן, ומלאכת המשכן הסתיימה על ידי משה רבינו. לא רק שהיא הסתיימה על ידי משה רבינו, גם באותם שבעת הימים, שבעת ימי המילואים, מכ"ג ג' באדר ועד ראש חודש ניסן, היה משה עומד ומשרת עד שהוא מסר את העבודה לידיו של אחיו אהרון. מדוע האיש שנבחר לעשיית המשכן,
היה בצלאל בן אורי בן חור, ומדוע לא הוא שסיים אותו, אלא מי שסיים זה דווקא משה רבינו. על היסוד הזה עומד הרב טרוביץ בספרו מעדני שמואל, וזה יהווה את הפתיחה לשיחה שאנחנו רוצים, לנקודה שאנחנו רוצים לעמוד בה היום. בספר דברי הימים כתוב שדוד המלך אמר לשלמה, אני לא יכול לבנות את בית המקדש. את בית המקדש אני לא אוכל לבנות. למה? והי עלי דבר השם למור, דם לראש שפכת ומלחמות גדולות עשית, לא תבנה בית לשמי, כי דמים רבים שפכת ארצה לפניי, הנה בן נולד לך, הוא יהיה איש מנוחה, והניחותי לו מכל אויביו מסביב, כי שלמה יהיה שמו, ושלום ושקט אתן על ישראל בימיו, הוא יבנה בית לשמי. דוד המלך מגלה לשלמה שהקדוש ברוך הוא לא מאפשר לו לבנות את בית המקדש. למה? כי דם לרוב שפכת. אני לא יכול לבנות את בית המקדש, שפכתי הרבה דם. אתה תבנה את בית המקדש, בתקופתך יהיה שלום. שואלים רבותינו שאלה עצומה, מה כתוב כאן? דוד המלך לא שפך דם לרוב כיוון שהוא רצה. כל מלחמה שדוד המלך עשה, הוא שאל קודם כל את הסנהדרין. שאל את הסנהדרין לצאת למלחמה, אמרו לו כן. כל דבר שהוא עשה, הוא נועד בסנהדרין. כל אדם שהוא שפך, כתוב בחז"ל, שהקדוש ברוך הוא מעלה את זה לפניו, כמו קורבנות על גבי המזבח. אז אם ככה, למה אומר הקדוש ברוך הוא לדוד המלך, אתה לא תבנה את בית המקדש. למה אתה לא תבנה את בית המקדש? כי דם לרוב שפכת. אני שפכתי משהו מדעתי, עשיתי משהו מרצוני, כל מה שעשיתי זה מה שהסנהדרין אמרו לי. כותב המלבין, ביאור נפלא, מה מונח כאן ביסוד הזה, שהקדוש ברוך הוא לא אפשר לדוד המלך לבנות את בית המקדש. כותב המלבין יסוד נפלא. בית המקדש, כתוב בחז"ל, היה מגן על עם ישראל מפני המלחמות. כאשר היו באים אויבים על עם ישראל, ובית המקדש עומד, שום אויב לא יכל לגעת בעם ישראל. בית המקדש היה מגן עליהם מפני נגיעה כלשהי של אומה, כלשהי בעם ישראל. עם ישראל היה מוגן מפני האויבים בזמן שבית המקדש היה קיים. ולכן, אומר המלבין, רצה הקדוש ברוך הוא לבנות בית מקדש, שהבונה אותו לא תהיה לו מחשבה זרה. הבונה אותו תהיה לו מחשבה אחת בלבד, לבנות לשם השם. ואילו היה מוסר את בניית בית המקדש לדוד המלך, ודוד המלך בתוקף תפקידו הוא היה חייב לצאת למלחמות, כשהוא יבנה את בית המקדש תהיה לו מחשבה זרה בשעת הבנייה. מה הוא יחשוב? הוא יחשוב שכדאי לו לבנות את בית המקדש. למה? כי על ידי זה שהוא יבנה את בית המקדש תהיה לו מנוחה מכל אויביו. אם תהיה לו מנוחה מכל אויביו, זה לא נקרא בנייה שהיא כולה לשם השם. והקדוש ברוך הוא רצה בנייה שלא תהיה במחשבה אחרת חוץ מבניית בית המקדש לשם השם. ולכן הוא לא נתן לדוד המלך לבנות את בית המקדש. הסיבה היא, היות והוא נמצא במלחמות כל הזמן, הוא נמצא במלחמות, לכן היות והוא כל הזמן נלחם, פחד הקדוש ברוך הוא שמא תהיה בבניית בית המקדש מחשבה שונה מהמחשבה שלשם בניית בית המקדש לשם השם, ולכן הוא לא הפקיד את בניין המקדש בידיו של דוד והעביר אותו לשלמה. בימי שלמה, כך הבטיח דוד המלך לבנו שלמה, בתקופה שלך לא יהיה מלחמות. אם לא תהיינה מלחמות, תוכל לבנות את בית המקדש במחשבה אחת ויחידה לשם שמיים. לכן אתה הוא זה שתבנה את בית המקדש. יוצא איפה שאליבא דברי המלבין, לבנות את בית המקדש שייך רק אם הבנייה כולה תהיה לשם שמיים. אם יש בה שמץ של מחשבה לשם דבר אחר שהוא לא לשם שמיים, כבר אי אפשר לבנות את בית המקדש. על פי יסודם של דברים האלה, נוכל בעזרת השם עכשיו להתחיל את השיעור. בשעה שהקדוש ברוך הוא מצווה את בצלאל בן אורי בן חור לבנות את המשכן, ואמרנו שהמשכן, בצלאל היה יודע את כל האותיות שנבראו בהם שמיים וארץ, בצלאל היה יודע את כל הכוונות שצריכות להיעשות מסביב לעניין,
בצלאל בנה באותם תכונות שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם, ברא בצלאל את המשכן, בחוכמה, בדעת, בתבונה, כל אותם רעיונות, כל אותם דברים שמובאים על בריאת העולם. כשהקדוש ברוך הוא מחפש אנשים שיבנו את המשכן, מי שעשה את המשכן היו אותם חכמי לב. אבל למה ציווה הקדוש ברוך הוא על עשיית המשכן? כתוב בחז"ל בתחילת פרשת ויקהל, ויקהל משה את כל עדת ישראל. על מה הוא הקהיל אותם? אומרים חז"ל, ויקהל משה, מביא רש"י, למחרת יום הכיפורים היה. משה רבנו יורד עלה לשמיים בראש חודש אלול בפעם השלישית, ויורד ביום הכיפורים מלוכות השניות, ומבשר לעם ישראל, נסלח לכם על חטא העגל. המשכן הבא כפרה על חטא העגל. למה? אומרים חז"ל, למחרת יום הכיפורים ירד משה רבינו ואמר להם, רבותיי, הקדוש ברוך הוא מוכן לסלוח על חטא העגל, והוא מצווה לבנות משכן להשראת השכינה. וברגע שיבנה המשכן, זה עדות שהוא מחל לכם על חטא העגל. אומר רש"י בתחילת פרשת פקודי, אלה פקודי המשכן, משכן העדות. למה נקרא שמו משכן העדות? עדות היא לכל באי עולם שמחל הקדוש ברוך הוא על חטא העגל. יוצא שבניית המשכן עבור עם ישראל, למה הם בנו את המשכן? הם בנו את המשכן מתוך רצון להוכיח שנמחה להם על חטא העגל. כותב על מדעני שמואל, אם כל מה שהם בנו את המשכן היה כדי להוכיח שנמחה להם על חטא העגל, יוצא כשכל אחד בנה את המשכן, מה הייתה הכוונה שלו? אני בונה את המשכן כדי שיתכפר חטא העגל. והקדוש ברוך הוא לא רוצה כזה מן כוונה. מה רוצה הקדוש ברוך הוא? כולו לשם שמיים. אבל אי אפשר כולו לשם שמיים. למה אי אפשר? כי כל אחד יש לו אינטרס שימחה לו על חטא העגל. מי האדם היחיד שיכול לעשות את העבודה בלי שתהיה לו מחשבה על חטא העגל? זה משה רבינו. למה משה רבינו? כי משה רבינו לא היה כאן כשעשו את העגל. כשעשו את העגל, משה רבינו היה בשמיים. אם משה רבינו היה בשמיים, לא היה לו קשר לחטא העגל. כשהוא נבנה ליגש לבנות את המשכן, אין לו שום מחשבה אחרת חוץ ממחשבה לשם השם. כותב האור החיים הקדוש בפרשת כי תישא, הרי את העגל עשו בסך הכל הערב רב, מה האשמה הייתה על כל עם ישראל? כותב האור החיים הקדוש, האשמה הגדולה הייתה עליהם, איך ראיתם ולא מחיתם? למה לא מחיתם? אתם רואים אנשים עושים עגל, 3,000 איש, אחוז, חצי אחוז מעם ישראל, 600,000 גברים, 3,000 איש עושים עגל, למה אתם לא הולכים למחות בהם? זה שלא מחו, כותב האור החיים הקדוש, זאת התביעה על עם ישראל. מי כן מחה? חור. חור נעמד מולם ומיכה. מה עשו לו? הרגו אותו. אז היות והוא מיכה, עליו אין טענות למה לא מיכית, כי הוא מחה, אז עליו אין טענה. אומר הקדוש ברוך הוא, אם עליו אין טענה כי הוא מיכה על חטא העגל, מי יכול לבנות עוד את בית המקדש? בצלאל בן אורי בן חור למטה יהודה. בצלאל בן אורי בחור למטה יהודה, עליו נאמר שהקדוש ברוך הוא מילא אותו בחוכמה, בדעת ובתבונה. למה? כי הוא היחיד שהסבא שלו מיכה. אם הוא מיכה על חטא העגל, הוא יכול לבנות את בית המקדש, הוא יכול לבנות את המשכן, עם מחשבה, בלי מחשבה פנימית על כפרת חטא העגל. הוא יכול לחפר על לעשות את המשכן כולו לשמה, בלי שום מחשבה. נותן הקדוש ברוך הוא לבצלאל להקים את הכל. בצלאל הוא הממונה בחוכמה ובדעת ובכל מלאכה, הוא זה שעושה את המשכן בלי שום מחשבה, רק לשם השם. ועם כל זה, מי שמסיים את המשכן, מי שמעמיד את המשכן, מי הוא? משה רבינו. משה רבינו שבכלל לא היה פה בשעה שעשו את העגל, הוא זה שיקים את המשכן, והמשכן נקרא על שמו של משה. לאחר ההקדמה הזאת, רבותיי, נוכל לגשת לפסוק הראשון בפרשה. ויהי ביום השמיני, קרא משה לאהרון ולבניו ולזקני ישראל. מי ששם לב מיד, צצה ועולה שאלה בפניו. משה רבינו מעביר את העבודה מידיו, הוא עבד 7 ימים, הוא עכשיו מצטווה להעביר את העבודה לאהרון. אז מובן שהוא קורא לאהרון והוא קורא לבנים שלו. למה הוא קורא גם לזקני ישראל? מה קשורים כאן הזקנים? מה פתאום הולך משה ומזמין גם את הזקנים? אומר כאן רש"י, להשמיעם שעל פי הדיבור
אהרון נכנס, שלא יאמרו מאליו נכנס. אמר משה רבינו, אם אני אכניס את אחי אהרון, עוד יגידו האנשים, משה רבינו סידר את זה לאח שלו. הביא את הזקנים ואמר להם, רבותיי, אני לא מסדר את זה מרצוני, הכל ברצון הבורא. שואל הבר יוסף, רבי יוסף סלן, הוא אומר כבר בפרשת צו, כתוב שמשה רבינו אמר לכל עם ישראל, תדעו לכם שכל מה שאני עושה במשכן, הכל אני עושה בציוויו של הקדוש ברוך הוא. אז למה צריכים כאן לחזור ולהעלות את הזקנים, להביא את הזקנים ולהציג אותם בפני עם ישראל? מה רצה משה רבינו בכך שהוא הזמין את הזקנים? ויאמר אל אהרון, משה רבינו אומר לאהרון, קח לך עגל בן בקר לחטאת, ואי לעולת תמימים, והקרב לפני השם. למה ציווה אותו להביא עגל? אומר רש"י, להודיע שמחפר לו הקדוש ברוך הוא על ידי עגל זה, על מעשה העגל שעשה. על ידי הבאת העגל הזה, מתכפר לאהרון הכהן חטא העגל שהוא עשה. לכן הוא הסתווה להביא עגל. ואל בני ישראל תדבר למור, קחו סיריזים לחטאת, ועגל וחבס בני שנה תמימים לעולם. אהרון מביא עגל לכפרה. בני ישראל מה מביאים לכפרה? שעיר עיזים לחטאת. הם מביאים שעיר עיזים. למה אהרון מביא עגל ובני ישראל מביאים שעיר עיזים? למה אהרון מביא אי לעולה ובני ישראל מביאים עגל וכבש לעולה? מה כתוב כאן? כדי להבין את הדברים אנחנו נזקקים לדברי הרמב"ן. הרמב"ן כאן מבין קטע מספר תורת כהנים להסביר את ההבדל שבין הקורבן שהביא אהרון הכהן לבין הקורבן שהביאו בני ישראל. כותב הרמב"ן, העגל הזה בא לכפר על מעשה העגל, ודרשו, וכי מה ראו ישראל להביא יותר מאהרון? למה בני ישראל מביאים שעיר עיזים לחטאת ועגל וחבץ לשנה תמימים לעולה? אלא אמר להם, יש בידכם בתחילה ויש בידכם בסוף. יש בידכם בתחילה שנאמר וישחטו שעיר עיזים, ויש בידכם בסוף שנאמר עשו עגל מסכה. יבוא שעיר ויכפר על מעשה שעיר, יבוא עגל ויכפר על מעשה העגל. מביא כאן רש"י, מביא כאן הרמב"ן דברי תורת כהנים. אהרון הכהן מביא רק עגל לחטאת. למה עגל? לכפר על מעשה העגל. למה הוא מביא, אהרון הכהן מביא עגל לחטאת ואי לעולה? על עגל אומרים חז"ל, עגל לכפר על מעשה העגל. למה בני ישראל מביאים שעיר עיזים לחטאת ועגל וחבץ בני שנה תמימים לעולה? מביא הרמב"ן תורת כהנים, לעם ישראל יש תחילה ויש סוף. בהתחלה יש להם חטא של מכירת יוסף, השני החטא שלהם זה חטא העגל. אז על מכירת יוסף הם מביאים שעיר עיזים, ועל מה שהם עשו את העגל הם מביאים עגל וחבס. עד כאן דברי הרמב"ן בשם ספר תורת כהנים. כל מי שקורא את הדברים שואל את עצמו שאלה מאוד פשוטה. על פי מה שכתוב כאן, לעם ישראל יש רק לעם ישראל יש שני חטאים, מכירת יוסף וחטא העגל. לאהרון הכהן יש רק חטא אחד. איזה חטא יש לו? עגל. הוא נסתווה להביא עגל לכפרה. כל מי ששואל את עצמו, דבר ראשון, שואל שאלה מאוד פשוטה. מה פתאום נצטווה אהרון להביא רק עגל? וכי אהרון אין לו חטא של מכירת יוסף? שבט לוי לא היה חלק במכירת יוסף? לא רק שהוא לא היה, הוא היה מהפעילים הבולטים ביותר במכירת יוסף. שמעון ולוי, אלה היו השניים שכל דבר תכננו ביניהם לגבי יוסף. ויאמרו איש אל אחיו, הנה בא לחלומות על הזה בא. מי אמר למי? שימור אמר לוי. מי זרק את יוסף לבור? שמעון זרק אותו לבור. כשיוסף רצה להניש אותם, הוא זרק את שמעון בתוך הבור במצרים, ואת לוי הוא שלח בנפרד, הוא רצה להפריד ביניהם. למה? כי הוא ידע שהם משתפי פעולה ביניהם. אהרון הכהן משבט לוי, אין בו חטא העגל. אין בו חטא מכירת יוסף. יש בו רק חטא העגל. הוא נדרש להביא רק עגל לכפרת חטא העגל. וכי אין בידו את החטא של מכירת יוסף. כדי להבין את יסודם של דברים, נציג עוד כמה וכמה שאלות ששואל אותם הבאר יוסף. שאלה נוספת שהוא שואל, במדרש רבה ותנחומה על הפסוק הזה,
דורשים חז"ל, ולמה באו זקני ישראל? אומרים חז"ל, אמר רבי עקיבא, נמשלו ישראל לעוף. עם ישראל משולים לעוף. במקום אחר כתוב בחז"ל, נמשלו ישראל ליונה. כאן במדרש משווים אותם לעוף. מה העוף הזה? אינו פורח בלא כנפיים, כך ישראל אינם יכולים לעשות דבר חוץ מזקניהם. כמו שהעופות לא יכולים לעוף אם אין להם כנפיים, כך בני ישראל לא יכולים לעשות שום דבר בלי הזקנים. שואל הבאר יוסף שאלה אחת, רק אנחנו רוצים להעצים את השאלה. מה פתאום דורשים את החז"ל על הפסוק הזה, דווקא שעוף לא יכול לעוף בכנפיים, כך ישראל לא יכולים בלי הזקנים? חסר מקומות בתורה שמוזכרים הזקנים, ושם חז"ל לא דורשים את זה. מה מצאו חז"ל כאן לדרוש את הדרשה הזאת? כמו שעוף לא יכול לעוף בלי כנפיים, כך ישראל לא יכולים בלי הזקנים. שאלה נוספת שצריכה ביאור. כאן כתוב בפרשה שמשה רבינו מצווה את אהרון, שהוא יצווה את בני ישראל. ויאמר אל אהרון, קח לך עגל בן בקר לחטאת, והי לעולה תמימים והקרב לפני השם, ואל בני ישראל תדבר לאמור, קחו שעיר עזים. שואל הבאר יוסף, למה מצווה משה את אהרון שהוא יצווה? שמשה רבינו יגיד באופן ישיר. למה משה אומר לאהרון, תגיד אתה, שהוא יגיד באופן ישיר? משמע שמשה רבינו רצה להעביר כאן איזשהו מסר, כשהוא אמר לאהרון הכהן, אתה תגיד. טוב, אלה פחות או יותר יסודם של דברים. נתחיל בהתחלה, יש פן כמה וכמה ביורים, נראה כמה יספיק בעזרת השם עד סוף השיעור. ישנו ספר לקח טוב של רבי יוסף פינטו. אני חושב שרבי יוסף פינטו הזה הוא הריף על העין יעקב. הריף על העין יעקב זה הפיור של רבי יוסף פינטו. אני חושב שהספר לקח טוב זה גם כן שלו. בספר לקח טוב הוא אומר ביאור נפלא למה עם ישראל נדרשו להביא כפרה על חטא מכירת יוסף. הוא פותח בשאלה פשוטה. המשכן נועד לכפר על חטא העגל. זה כתוב בחז"ל. אלה פקודי משכן, משכן העדות, עדות היא לישראל שנמחה להם על חטא העגל. שואלים כל המפרשים כולם, אז למה ישראל מביאים כפרה על חטא מכירת יוסף? מה זה קשור למשכן? חונכים משכן בגלל חטא מכירת יוסף? עושים משכן בגלל שעשו את העגל? מה פתאום נצטוו פתאום להביא לכפרה על חטא מכירת יוסף בשעת חנוכת המשכן? מה הקשר בין המשכן לחטא מכירת יוסף? על השאלה הזאת עומד גם רבי יוסף פינטו ואומר תשובה מאוד מעניינת. כתוב בחז"ל במדרש, לאחר שעם ישראל עשה את העגל, כתוב בפרשת כי תישא, אמר משה לקדוש ברוך הוא, למה השם, אנחנו אומרים את זה בתענית ציבור, למה השם יחרה אפך בעמך, אשר הוצאת מארץ מצרים בכוח גדול וביד חזקה? שואלים חז"ל במדרש, למה משה רבינו מזכיר את ארץ מצרים? למה השם יחרה אפך בעמך? מה זה משנה, הוא הוציא אותה מארץ מצרים, לא, למה זה נפקא מינה? למה מציין משה רבינו? למה השם יחרה אפך בעמך אשר הוצאת מארץ מצרים? מה זה משנה אם הוציא אותם או לא הוציא אותם? למה יחרה אפך בעמך? אומר המדרש, משה רבינו רצה לעורר על עם ישראל רחמי שמיים. הקדוש ברוך הוא אומר, הרף ממני ואשמידם. תארו, עזוב אותי, אני רוצה להשמיד אותם. למה? כי הם עשו את העגל. אומר משה, ריבונו של עולם, מאיפה הוצאת אותם? ממצרים. מה היה שם במצרים? כולם עובדי עבודה זרה. כל אחד מהם עבד שם עבודה זרה. בתאריך י' בניסן, אומר להם משה רבינו, משכו, קחו לכם, אומרים חז"ל, משכו ידיכם מעבודה זרה, וקחו לכם צאן לעבודת הפסח. מתי? בי' בניסן עדיין עבדו עבודה זרה. אז שואל משה, ריבונו של עולם, אז מה אתה רוצה? למה השם יחרה אפך בעמך אשר הוצאת מארץ מצרים? מה אתה מתלונן, שהם עשו עגל? ריבונו של עולם, אתה יודע מאיפה הוצאת אותם? ממצרים! אתה יודע מה היה במצרים? 4 ימים לפני זה עוד עבדו עבודה זרה. אז מה אתה מתלונן? משל למה הדבר דומה, אומר המדרש. משל לחכם שפתח לבנו חנות של בשמים בשוק של נשים. נתן לבן שלו עבודה, פתח לו חנות של בשמים בשוק של נשים. לבסוף יצא בנו לתרבות רעה.
היה אביו כועס ומבקש להורגו. אבא שלו רצה להרוג אותו. אני פותח לך חנות, נותן לך פרנסה, ואתה הולך ומתקלקל? בא אוהבו של האבא ואמר לו, אתה אשם, אתה איבדת את הילד בידיים. אתה לא די שלימדת אותו אומנות הבושם, עוד פתחת לו חנות בשוק של נשים, מה יש לך תלונות? כך אמר משה לקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, מה אתה רוצה מעם ישראל? היו במצרים 210 שנים, כולם עובדי עבודה זרה, כמו שאומר עוזה השר של מצרים, הללו עובדי עבודה זרה, והללו עובדי עבודה זרה, מה אתה רוצה? 210 שנה היו שם, כמו עובר במאימו, אומרים חזל, אז מה אתה רוצה? אתה מתפלא שהם עבדו עבודה זרה? מנסה משה לעורר רחמי שמיים עליהם, למה השם יחרה אפך בעמך? והקדוש ברוך הוא שומע את הטענה. אומר רבי יוסף פינטו, ההתחלה של העבודה זרה של ישראל הייתה במצרים. משם התגלגל, שהם הגיעו למדבר, ומשה רבינו לא הגיע בתאריך שהגיע, באו הערב רב שיצאו ממצרים, עוררו מחדש את החטא של עם ישראל, חטא העגל. יוצא שהעגל שעשו במצרים נגרר כתוצאה ממה שהם עבדו את הכבשים, הם עבדו בתסה, הם עבדו במצרים. אומר רבי יוסף פינטו, אבל היה בידם עוד חטא. ותכף אנחנו נראה מה החטא הנוסף. היה בידם חטא של ירבעם בן נבט. ירבעם בן נבט, כתוב בחזר, כתוב בנביא, שהוא העמיד שני עגלים, אחד בדן ואחד בבית אל, והוא מנע מעם ישראל לעלות לרגל. הוא גם עשה עגלים. אומר רבי יוסף פינטו, זה מה שכתוב בדברי הנביא. בנביא עמוס פרק ב', על שלושה פשעי ישראל. לעם ישראל יש שלושה פשעים. הראשון, עבדו כבשים במצרים, עבדו את עשה במצרים. השני, חטא העגל. השלישי, ירובעם בן נבט שני עגלים. עם ישראל יש באדם חטאים כאלה, והקדוש ברוך הוא מוכן למחול על כל השלושה. גם על חטא שעבדו במצרים, גם על העגל, גם על העגלים של ירובעם בן נבט. אבל הקדוש ברוך הוא אומר, ועל ארבעה לא אשיבנו. על שלושה פשעי ישראל אני מוכן למחול. על הרביעי אני לא מוכן למחול. מה הרביעי? כתוב בפסוק, ועל ארבעה לא אשיבנו. על מכרם בכסף צדיק ואביון בעבור נעליים. מה כתוב כאן? אומר רבי יוסף פינטו, אומר הקדוש ברוך הוא, אני מוכן למחול לכם על חטא. העגל זה שעבדתם ממצרים, על הכל אני מוכן למחול. אבל איך הגעתם לעבוד אלוהים, לעבוד צה במצרים? איך הגעתם לחטא העגל? מאיפה כל זה התחיל? כל ההתחלה התחילה ממכירת יוסף. אם אתם לא הייתם מוכרים את יוסף למצרים, לא הייתם אתם יורדים למצרים. אני לא אמרתי שאתם צריכים לרדת למצרים לאברהם אבינו בברית בין הבתרים. אמרתי לו, ידוע תדע כי גר יהיה זרעך בארץ לא להם. זה יכול להיות גם בשוויץ. אף אחד לא אמר צריך להיות במצרים. מה פתאום ירדתם למצרים? כי אתם מכרתם אותו למצרים. על האבון הרביעי הזה, על מכרם בכסף צדיק ואביון בעבור נעליים, זה הביא לכם את העבודה זרה. אז אל תגידו שאני אשם בעבודה זרה. אתם אשמים על מכרם בכסף צדיק ואביון בעבור נעליים. אומר רבי יוסף פינטו, לכן בשעה שבאים לחפר על חטא העגל, מחפשים את השורש של זה. מה השורש של זה? אומר הנביא, על מכרם בכסף צדיק. בזה שמחרו את יוסף הצדיק, זה הביא לבסוף, שהם עבדו את עשה במצרים, את העגל, וחטא את מה שעשה ירובעם בן נבט, עגלים לעבודה זרה. לאחר הדברים האלה, של הספר לקח טוב לרבי יוסף פינטו, נעבור לביור הנפלא, שאומר הבאר יוסף, רבי יוסף סלנט, הוא הולך בקו מאוד מאוד מעניין לבאר את הדברים. הוא מביא בתחילת דבריו את מה שכותב הרמב"ן, מה שכותב אבן עזרא ומה שכותב הכוזרי. שלושתם מדברים על חטא העגל, וכולם מניחים הנחת יסוד מאוד ברורה, שוודאי שבשעה שעשו עם ישראל את העגל, הם לא התכוונו לעבוד עבודה זרה. אף אחד מהם לא חשב על עבודה זרה. זה ודאי. אומר הרמב"ן, ייתכן דבר כזה שאהרון הכהן יעשה עגל לעבודה זרה? למה? אהרון עשה עגל, הוא עשה את העגל, למה? כי הוא אמר, אם יהרג במקדש השם כהן ונביא. זאת לא סיבה לעשות עבודה זרה.
גם אם יערג השם במקדש השם, אם יערג במקדש השם כהן ונביא, זה לא היתר לעבוד עבודה זרה. אין שום היתר לעבוד עבודה זרה. בעבודה זרה יש דין של יערג ובל יעבור. אלא מה? כותב הרמב"ן, אולי נקרא 3-4 שורות, מה שהרמב"ן אומר, אבל כולם אומרים את אותו יסוד. כותב הרמב"ן בפרשת כי תישא, אבל העניין כמו שאמרתי, שלא ביקשו העגל להיות להם לאל ממית ומחיה. לא שהם חשבו שהעגל הזה הוא אלוהה ממית ומחיה, וקיבלו עבודת אלוהותו עליהם, אבל ירצו שיהיה להם מקום במקום משה רבם מורה דרכם. הם חיפשו מורה דרך במקום משה רבינו. כי זה משה האיש לא ידענו מה היה לו, אנחנו לא יודעים מה קרה עם משה רבינו, אנחנו לא יודעים מי יעביר אותנו, מי יוליך אותנו במדבר. היות ומשה רבינו איננו, הם חיפשו דמות שתקשר אותם בינם לבין הבורא. וזהו התנצלותו של אהרון, שטען כי לא אמרו לי שיעשה להם אלוהים אשר ילכו לפניהם במקומך אדוני, שלא ידעו מה יהיה לך אם תשוב אם לא, ולכן היו צריכים למי שיורה להם דרכם כל זמן שאתה לא תהיה עמהם. אמר אהרון למשה, הם בסך הכל חיפשו מישהו שיניג אותם, אבל לא חס וחלילה שהם חשבו שהעגל הזה זה אלוהה, יש לו כוחות להמית ולהחיות, זה ודאי שלא. כדברים האלה של הרמב"ן, אותם דברים כותב גם אבן עזרא וגם הכוזרי, שניהם חושבים את אותו יסוד. אומר הספר באר יוסף דבר נפלא, עם ישראל עשה עגל, גם אם נאמר שהערב רב עשה ועם ישראל לא מיכה, כל תשובה שלא תגידו, משה רבינו השאיר הוראה ברורה, כל ספק שיש לכם אני משאיר אנשים מוסמכים שיענו לכם תשובה. מי הם האנשים? אהרון וחור נמצאים כאן, מי בעל דברים ייגש עליהם. משה רבינו משאיר הוראה ברורה, כל בעיה שמתעוררת, מה שאהרון וחור אומרים זה תעשו. בא חור ומוחה בעם ישראל שהם עושים את העגל. חור המני שמשה רבינו שם במקומו. לא רק שעם ישראל לא נשמע לחור, מה הוא עושה? הורג אותו. נשאר אהרון. באים לאהרון, אומרים לאהרון, לך תעשה עגל. קום עשה לנו אלוהים אשר ילכו לפנינו. אהרון אומר להם, נדחה את זה למחר. מה פתאום הוא רצה להענות לעם ישראל? אומרת הגמרא סנהדרין זין, אמר אהרון, אם אני לא אעשה את העגל, מה תהיה התוצאה? יהרגו גם אותי. אם יהרגו גם אותי, יקוים, אם יערג במקדש השם כהן ונביא, אין לעם ישראל תקומה. אז מה אני הולך? אני אעשה מה שהם אומרים. אני אעשה את העגל. על העגל, אני אמסור את נפשי על זה, הוא הלך ועשה את העגל. אומר הספר בר יוסף, עיקר הטענה שהייתה לעם ישראל, זה לא על עשיית העגל. עשיית העגל הזה לא הייתה עליהם טענה. הם רצו דמות שמקשרת, דמות שמחברת בינם לבין הבורא. מה הייתה עיקר הטענה? עיקר הטענה הייתה, השארתי את אהרון וחור, למה לא שאלתם את דעת הזקנים? למה לא שאלתם את דעת גדולי הדור? השארתי אנשים כדי לשאול אותם. אם אתם לא שאלתם את דעתם של גדולי הדור, זה עיקר החטא של חטא העגל. כך כותב הבר יוסף. ולכן נוכל על פי זה להבין מאיפה השורש מתחיל. אומר הבר יוסף, השורש מתחיל מחטא מכירת יוסף. מכירת יוסף זה ההתחלה של האבונות של עם ישראל. חטא מכירת יוסף וחטא העגל אלה שני האבונות שעדיין נשארים בעם ישראל לנצח ולא הגיעו אל תיקונם. כך כתוב בתחילת ספר משלי. אומר המשך חוכמה, לכן בתפילת יום הכיפורים אנחנו מזכירים את שני הדברים האלה, כי אתה סלחן לישראל ומחלן לשבטי ישורון. סלחן לישראל על חטא העגל ומחלן לשבטי ישורון על חטא מכירת יוסף. מה היה בחטא מכירת יוסף? כותב הבאר יוסף, כולם ידעו, השבטים רצו להרוג את יוסף. למה? למה רצו להרוג? כתוב בחז"ל כמה דעות. דעה אחת כתוב בחז"ל, הם האשימו אותו שהוא מספר לשון הרע. אז מה, הם מספר לשון הרע צריכים להרוג אותו? לא. כתוב בחז"ל, תסתכלו יעקב שמעוני, שבשעה שיוסף הגיע, לקח שמעון כלבים והיה משסה את הכלבים ביוסף. לקח כלבים ודחף את הכלבים לכיוון יוסף. למה הוא עשה את זה? למה הוא ניסה לשסות בהם את הכלבים? כתוב בבאר יוסף, אמר שמעון,
אח שלי הזה יוסף מספר לשון הרע. והגמרא במסכת פסחים דף קוף יוד חת אומרת, כל המספר לשון הרע ראוי להשליחו לכלבים. אם הוא מספר לשון הרע, בוא נשלח לו את הדוברמן, נראה מה הוא יעשה לו, נראה אם הוא מספר לשון הרע או לא. זרקו את יוסף בתוך הבור, היה שמעון משליך עליו אבנים. למה משליך עליו אבנים? כתוב בחז"ל, גמרא במסכת ערכין, כל המספר לשון הרע ראוי לסוקלו באבן. אמר אם ככה, אמר שמעון, אם הוא מספר עלינו לשון הרע ויבא יוסף את דיבתם רע אל אביהם, אני רוצה לסקול אותו באבנים. אמנם כל זה קשור לפרשת שבוע הבא, כבר תזריע מצורע, שם מדברים על לשון הרע, אבל השבטים לא סתם ככה עשו מעשים. כתוב בחז"ל שמה שהשבטים רצו להרוג את יוסף, כתוב סיבה נוספת. מה הסיבה? אמרו האחים, אנחנו יודעים שמי שאמור להיות מלך מטעם השבטים זה יהודה. יהודה הוא אמור להיות המלך. ופתאום יוסף חולם חלומות, ומה הוא אומר? הנה השמש והירח ואחד עשר כוכבים משתחווים לי. מה אומרים לו השבטים? המלוך תמלוך עלינו? אם משול תמשול בנו? מה אתה הולך למשול? אבא אמר שיהודה הוא המלך, ממתי אתה פתאום רוצה למלוך? אחזו האחים למורד במלכות, ומי שמורד במלכות חייב מיתה. כותב הבאר יוסף, כל מה שתגיד קודש קודשים, הכל אמת. אבל אולי אתם לא פוסקים נכון. יש בדור זקנים, יש בדור את יעקב אבינו האבא שלכם, יצחק אבינו עוד חי, ישיבת שם בעבר קיימת. אתם לא רוצים לשאול את יעקב? אתם לא רוצים לשאול את יוסף? לכו לשם בעבר, תשאלו אותם. למה אתם לא שואלים את הזקנים לעצתם? יש זקנים בדור הזה. אומר הבאר יוסף, יוצא איפה, שלמרות שהיו בתו דור היו זקנים, ויכלו לשאול את הזקנים האם הם דנים את אח שלהם כדין, הם לא הלכו לשאול בעצת הזקנים. היות הם לא הלכו לשאול בעצת הזקנים, זאת הסיבה שגרמה בסוף לחטא העגל, שגם בחטא העגל לא שאלו בעצת הזקנים. עד כאן הפתיחה של דבריו של הבאר יוסף. על פי זה הוא מסביר למה צריכים להביא שעיר עיזים לכפר על מכירת יוסף. למה שעיר עיזים מסמל את מכירת יוסף יותר מכל בהמה אחרת? אז התשובה שכולם יגידו, כי האחים הפשיטו את הכותונת שלו והדבילו אותה בתוך דם של שעיר, לכן צריכים להביא שעיר עיזים. המעשה של הדבלת הכותונת בדם, לא היה בזה שום עבירה. העבירה הייתה מכירת יוסף. זה שלקחו לו את הכותונת וצבעו לו אותו בדם, זה לא עבירה. אומר הבאר יוסף, אומרים חז"ל, אתם תביאו שעיר עיזים לכפר על מכירת יוסף. איך השעיר עיזים מכפר על מכירת יוסף? אומר הבאר יוסף, פשוט מאוד, אם החטא הוא בזה שלא האזינו לזקנים, שלא הלכו לשאול, תשימו לב על מה הם שמו דגש. הם שמו דגש להעלים את מכירת יוסף. לקחו את הכותונת שלו והדבילו אותה בדם. למה? כדי להעלים את מכירת יוסף מיעקב אבינו. זה היה עיקר הדגש אצלהם, שיעקב לא ידע מזה. למה? כי עיקר הפגיעה הייתה כאן בזקני ישראל, ביעקב אבינו וביצחק אבינו. אם ככה, אחרי ההקדמה הזאת, ממשיך הבאר יוסף ומבאר את המשכה של הפסוקים. היות הוא אומר שלאחר שאהרון עשה את העגל, לאחר שעם ישראל לחץ עליו לעשות את העגל, ואהרון מסר את נפשו לעשות את העגל, למה? כי הוא אמר, אם אני לא אעשה את העגל, יקוים בי אם יהרג במקדש השם כהן ונביא. אמר משה רבינו, עכשיו אתה תצווה אותם להביא קורבנות. ויאמר אל אהרון, קח לך ואל בני ישראל תדבר לאמור, בפעם הקודמת הם ציוו אותך, עכשיו אתה תצווה אותם, זה יכפרה על מה שבעגל, אתה עשית מה שהם אמרו לך, עכשיו בכפרה הם יעשו מה שאתה אומר להם. אומר הבאר יוסף, לכן לא משה רבינו אמר, הוא אמר לאהרון, ואתה תדבר, אתה תגיד לבני ישראל. על פי זה מובן טוב מאוד, למרות שבכמה וכמה מקומות בתורה מוזכרים זקנים, המקום היחיד שבו דורש רבי עקיבא את המשל, נמשלו כנסת ישראל לעוף, מה העוף אינו מסוגל לעוף בלי כנפיים, כך ישראל לא מסוגלים לזוז בלי זקניהם. למה זה מופיע כאן? כי שני היסודות האלה, גם מכירת יוסף וגם חטא העגל, שני החטאים האלה הם שורשי החטאים שבאים בגלל אי האזנה לזקני ישראל. לכן בא רבי עקיבא ודורש כאן, ולכן הולך משה רבינו ומביא את הזקנים.
מה הוא עושה? ויהי ביום השמיני קרא משה לאהרון ולבניו ולזקני ישראל. למה הוא מביא את זקני ישראל? התשובה פשוטה. היות ושני החטאים, גם חטא מכירת יוסף וגם חטא העגל, באים שניהם בגלל אי האזנה לזקני ישראל, לכן הוא מביא כאן את זקני ישראל. עד כאן ההקדמה, דבריו היסודיים של הבאר יוסף מסלנט. אנחנו בעזר השם, רק הוא מוסיף עוד נקודה אחת שקשורה להמשך הפרשה. בהמשך הפרשה מסופר על פטירתם של נדב ואביהו. נדב ואביהו, שני בניו הקדושים של אהרון הכהן, הסתלקו ביום הזה. למה הם הסתלקו ביום הזה? כי כתוב בפסוק שהם לקחו איש מחתתו ויתנו בהם אש וישימו עליה קטורת ויקריבו לפני השם אש זרה אשר לא ציווה אותם. שואל הבאר יוסף, למה היו צריכים להרוג אותם דווקא ביום הראשון לחנוכת המשכן? אי אפשר היה לחכות עם זה עוד כמה ימים, ביום הגדול הזה שהיה שמחה לפני הקדוש ברוך הוא, כי ליום שנבראו בו שמיים וארץ, זה היום להרוג את נדב ואביהו? כך שואל הבאר יוסף. אומר, התשובה פשוטה מאוד. אם כל מה שבא היום הזה לתקן על ידי זה שמביאים שעיר עזים לכפרה על חטא מכירת יוסף, מביאים עגל לכפרת חטא העגל, מביאים כאן תזקנים כדי לתקן את מה שעם ישראל לא שמע לזקנים, באים נדב ואביהו ומביאים אש זרה. מה כתוב בתורה? אשר לא ציווה אותם. למה אתם לא שואלים? הרעיון להביא אש זרה הוא רעיון טוב מאוד, אבל למה אתם לא שואלים? למה אתם מביאים אש זרה אשר לא ציווה אותם? יש כאן את אהרון, יש כאן את הזקנים. תשאלו, ביום שבאו לחפר על מה שלא שאלו את הזקנים במכירת יוסף, ביום שבא לחפר על מה שלא שאלו את הזקנים חור ואהרון הכהן, ביום הזה הולכים נדב ואביהו ומביאים אש אשר לא ציווה אותם. זה היום שבו משלמים שני האנשים הגדולים האלה בחייהם, כי הם לא האזינו, הם לא שאלו את אותם גדולים שהיו בדורם. לאחר ההקדמה הזאת, אני רוצה ברשותכם ללכת על נדבך נוסף ברעיון נפלא שכתוב בספר חן טוב לרבי טוביה הלוי, גם בפרשת שמיני, גם בפרשת וישב, ותוספת על זה דברי הכתב סופר כאן בפרשה, וביחד נראה יסוד נפלא להבנת מה שכתוב כאן בחז"ל. נבין מה הפירוש הדבר. יש בידכם תחילה וסוף. למה ההתחלה של העגל מתחיל במכירת יוסף? בפרשת וישב מוזכר החלומות של יוסף הצדיק. יוסף הצדיק קורא לאחים שלו ומבקש מהאחים שלו שישמעו את החלומות, תשמעו את הנוסח של הבקשה. שימו נא החלום הזה אשר חלמתי. שואל רבי טוביה הלוי, מה צריך להתחנן אליהם? שימו נא, תעשו לי טובה, תשמעו את החלום שלי. מה כל כך דחוף לו? בבקשה, בתחנונים, שימו. הם ישמעו את החלום שלו גם בלי שהוא יגיד נא. מה זה שימו נא את החלום הזה אשר חלמתי? מה הוא חלם? והנה אנחנו מעלמים עלומים בתוך השדה. אנחנו מעלמים עלומים בתוך השדה, והנה קמה עלומתי וגם ניצבה, והנה תסובנה עלומותיכם ותשתחוונה לעלומתי. זה החלום הראשון שחולם יוסף הצדיק. לאחר מכן הוא חולם חלום נוסף על השמש והירח ואחד עשר כוכבים. שואל רבי טוביה הלוי, למה כתוב בחלום הזה שלוש פעמים את המילה הנה? והנה אנחנו מעלמים עלומים, והנה קמה עלומתי, והנה תסובנה עלומותיכם ותשתחוונה עלומתי. אפשר לספר את אותו חלום בלי שלושת המילים והנה. נקרא את כפי שהוא כותב, שימו נא החלום הזה אשר חלמתי. אנחנו מעלמים עלומים בלי והנה, אנחנו מעלמים עלומים בתוך השדה, וקמה עלומתי וגם ניצבה ותסובנה עלומותיכם ותשתחוונה עלומתי. אין שום הבדל, אין שום הבדל במה שהקראתי עכשיו ובין כתוב והנה או לא כתוב והנה. אין שום שינוי במשמעות. כך שואל הספר חן טוב. דבר נוסף הוא שואל, כתוב לאחר שהוא סיפר את החלום הזה, כתוב בתורה, ויוסיפו עוד צנוע אותו על חלומותיו ועל דבריו. הוא שואל, בסך הכל סיפרו חלום אחד. הוא סיפר את דבר ראשון, את החלום הראשון. אם היה כתוב אחרי החלום השני, אתה יכול להגיד על חלומותיו, היו כאן שני חלומות. בסך הכל היה כאן חלום אחד. מה זה חלומותיו? וחוץ מזה, מה זה דבריו? הוא הרי לא אמר, חוץ מהחלום, הוא לא אמר כלום.
אז מה זה ויוסיפו עוד שנותו על חלומותיו ועל דבריו? איזה דבריו? מה הוא אמר? הוא סיפר את החלום, הוא לא הוסיף כלום חוץ מזה. כך שואל רבי טוביה הלוי בספרו חן טוב, גם בפרשת שמיני, גם בפרשת וישב. כותב רבי טוביה הלוי יסוד, יסוד נפלא, אבל כדי להבין את היסוד שלו אנחנו צריכים לקרוא קצת מדרשי חז"ל בפרשת וישב. ברוך אתה אדינו אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה מדברי. במדרש רבה פרשת וישב כתוב, ויאמרו איש אל אחיו, הנה בעל החלומות הלזה בא. אמרו, מי אמר למי? שמעון אמר ללוי, הנה בעל החלומות הלזה בא. אמר רב לוי, אמר לוי, זה עתיד להסיעם לבעלים. אתה רואה את יוסף? אני רואה ברוח הקודש שהאיש הזה עתיד להעביד אותנו לעגלים. למה הוא מתכוון? הוא מתכוון לירובעם בן נבט. מה ירובעם בן נבט? יוסף הצדיק נולדו לו שני ילדים, מנשה ואפרים. משבט אפרים יצא יהודי גדול, קוראים לו ירובעם בן נבט. ירובעם בן נבט יהודי גדול מאוד, שבעזרת השם בלי נדר יזכנו הקדוש ברוך הוא בפרקי אבות, בעזרת השם בשבת נדבר קצת על ירובעם בן נבט. ירובעם בן נבט היה יהודי שהגמרא במסכת סנהדרין בדף ק"ג אומרת עליו שהוא למד ספר תורת כהנים ב-103 אופנים. אין לנו מושג בגדלותו של ירובעם בן נבט. ירובעם בן נבט, כתוב בחז"ל, כל חכמי ישראל לפניו כעשבי השדה. כולם, הוא ארז בלבנון, כולם לפניו כמו עשבים. אין לנו מושג מי זה ירובעם בן נבט. ירובעם בן נבט הוא האדם היחיד שמוזכר עליו בגמרא מלמד שתפסו הקדוש ברוך הוא בבגדו ואמר לו, חזור בך, ואני ואתה ובן ישי נטייל דרך בגן עדן. אין לנו מושג מי האיש ירובעם בן נבט. ירובעם בן נבט, בגלל סיבה שנקראת קנאה, הוא קנא ברחבעם בן שלמה, הוא הלך וחסם את המעברים לעלייה לירושלים. למה? זה מחלוקת בין בבלי לירושלמי. בבבלי כתוב שהוא חסם כיוון שכתוב בחז"ל שאין ישיבה בעזרה אלא למלכי יהודה בלבד. בעזרה בבית המקדש יכול לשבת רק המלך של יהודה. מי היה המלך של יהודה? רחבעם בן שלמה. ירובעם בן נבט היה מלך ישראל, הוא לא היה יכול לשבת בעזרה. עולים לרגל, כל עם ישראל עובר בעזרה, רואים את רחבעם בן שלמה יושב. אומר ירובעם, אני אעלה, אני לא יוכל לשבת, אין ישיבה בעזרה אלא למלכי יהודה, אני אצטרך לעמוד. מה כולם יגידו? הוא המלך. ומה אני? כלום. אם ככה הוא אומר, אני סוגר את הדרך לירושלים. אף אחד לא עולה לירושלים. סגר את הדלת, זה כתוב בבבלי. בירושלמי כתוב סיבה אחרת. בירושלמי כתוב שמקץ 7 שנים במצוות הקהל המלך קורא בתורה. אמר ירובעם בן נבט, מי יקרא בתורה? רחבעם בן שלמה, הוא יקרא בתורה, אני לא אקרא בתורה. אם אני לא קורא בתורה, אני לא עולה לירושלים. סגר את הדרכים לירושלים. הלך והקים שני עגלים, אחד בדן ואחד בבית אל, ואמר להם, רבותיי, לא צריכים לעלות לירושלים, אפשר על ידי העגל להתקשר לבורא יתברך. איך קרה שעם ישראל טעה? איך הגיעו לכך שעם ישראל האמין בעגלים האלה? לא רק שהאמין, כתוב בחז"ל שאחיה השילוני כתב לו, חתם לו על כתב, כך כתוב בגמרא במסכת סנהדרין. אין לנו מושג מזה ירובעם בן נבט. שמעון ולוי אומרים, הנה בעל החלומות על הזה בא, הנה הוא, נכד שלו, עתיד להעביד אותנו עבודה זרה. כך אומרים שמעון ולוי. מה עושים? יש לנו אפשרות למנוע את העבודה זרה. מה נעשה? נלך ונזרוק אותו לבור. נשמיד אותו, וכך נמנע מעם ישראל את העגלים של העבודה זרה שהקים הנכד שלו אפרים להביא. אם לא יהיה יוסף, לא יהיה אפרים. אם אין אפרים, אין ירובעם בן נבט. אם אין ירובעם בן נבט, אין עגלים. הם רצו לחסוך מעם ישראל עבודה זרה. יפה מאוד, רעיון יפה. יוסף שומע מה הם אומרים, ויוסף רוצה לספר להם שיש להם טעות בחלום.
עוד לפני, הרבה לפני שירובעם בן נבט יעביד את עם ישראל בעגלים בדן ובבאר שבע, עם ישראל יעבוד מיוזמתו לעגל במדבר. מבקש יוסף מהאחים ואומר להם, שמעו נא החלום הזה אשר חלמתי. תשמעו מה אני רוצה לספר לכם, תשמעו נבואה שכדאי שכולכם תשמעו. והנה אנחנו מעלמים עלומים בתוך השדה. אומר המדרש, אמר רב אחא, אמר להם יוסף, עתידים אתם לעשות אלילים אלמים עוד לפני העגלים של ירובעם בן נבט. מה אתם הולכים להאשים אותי? אתם הולכים להאשים אותי שמה? שנכד שלי יעביד את עם ישראל עבודה זרה, ולכן אתם רוצים להרוג אותי? כולנו נעבוד עבודה זרה. מתי? הנה אנחנו מעלמים עלומים בתוך השדה, אומר המדרש. בשדה, במדבר, כולנו נעבוד את העגל, ונאמר אל אלוהיך ישראל. אז מה אתם הולכים להרוג אותי, כיוון שנכד שלי הולך להעביד את עם ישראל עבודה זרה? כולנו נעבוד עבודה זרה, כולנו נעבוד לעגלים אילמים, על מה אתם מדברים? כך אומר יוסף לשבטים כולם. אם ככה יוצא שהשבטים רצו להרוג אותו, למה? כיוון שיצא לו נכד שיעבוד עבודה זרה. לבסוף, אומר הספר חן טוב, לבסוף מה יצא? עוד לפני שירובעם בן נבט העביד את עם ישראל בעבודה זרה בשני העגלים, כל עם ישראל עבד את העגל במדבר. יוצא שבשעה, כל זמן שעם ישראל לא חטא בעגל, יש לעם ישראל תשובה פשוטה מאוד. ריבונו של עולם, אתה יודע למה רצינו אותו לזרוק אותו לבור? אתה יודע למה רצינו להשמיד אותו? יש לנו תשובה לכך. רצינו למנוע אבוי דזורם מעם ישראל. התשובה הייתה נכונה. עד מתי? עד שעם ישראל עבד את העגל. ברגע שעם ישראל עבד את העגל, אומר הקדוש ברוך הוא, מה? רציתם להרוג אותו, למה? כי הנכד שלו רוצה לעבוד עבודה זרה. אתם עצמכם עובדי עבודה זרה. יוצא שבשעה שהם עשו את העגל, אומר החן טוב, חזר מחזרה חטא מכירת יוסף. אם אתם עובדי עבודה זרה, למה רציתם להרוג אותו? לכן ביום שמביאים כפרה על חטא העגל, אומר הקדוש ברוך הוא לבני ישראל, תביאו מהר כפרה על מכירת יוסף. כי כל מה שאתם עבדתם את העגל, מעורר מחדש את חטא מכירת יוסף. לכן לאהרון נאמר להביא עגל, ולבני ישראל נאמר להביא שעיר עזים. אתם צריכים להביא שעיר עזים, כי בגלל עכשיו מתעורר חטא מכירת יוסף. אם עשיתם עגל, מתעורר מחדש חטא מכירת יוסף. לכן אומר המדרש בתורת כהנים, מה שמביא הרמב"ן, אתם יש בידכם בתחילה, ויש בידכם בסוף. למה זה התחלה והסוף? כי ההתחלה שהלכו ומחרו את יוסף, למה זה היה? בגלל שהנכד שלו יעבוד עבודה זרה. והסוף היה שהם עצמם עבדו עבודה זרה. לכן הם צריכים להביא שתי כפרות. כפרה אחת, שעיר עזים על מכירת יוסף. כפרה שנייה, עגל, לחטא העגל. עד כאן דבריו הראשונים של רבי טוביה הלוי. הוא ממשיך לנדבך נוסף, וכדברים האלה ממש מצאתי בכתב סופר. קראנו בעזרת השם בסייעתא דשמיא אתמול, אחרון של פסח, קראנו בני ישראל יצאו ממצרים ברוך השם. משה רבינו הולך לחפש את העצמות של יוסף. למה? כי ישביע ישביע בני ישראל אמור, פקוד יפקוד אלוקים אתכם ועליתם את עצמותי מזה. משה רבינו הולך לחפש את הארון של יוסף, לא מוצא. כתוב במדרש ולא יסברוכו, משה רבינו הסתובב 3 ימים. הסתובב משה רבינו במצרים, חיפש בכל הבתי קברות במצרים, חיפש איזה קבר גדול עם קובייה מלמעלה, עיגול כזה, משהו שיראה קבר של יוסף הצדיק, שום קבר לא מצא. פגשה בו סגולה, סגולה זה השם של סרח בת אשר, כך כתוב במדרש. פגשה בו סגולה, אולי בית אלמין סגולה פתח תקווה, קשור לעניין, אני לא יודע. פגשה בו סגולה, היא סרח בת אשר. שואלת אותו משה רבינו, תראה אתה נראה כולך תרות עיניים, מה קרה? אמר לה, כבר 3 ימים אני מחפש איפה יוסף קבור, הולכים לצאת ממצרים, אין לי את הארון, בוא ואראך מקום קבורתו של יוסף. מביאה אותו לנילוס, פה קבור, הנה כאן. מה פתאום כאן? שואל אותה משה רבינו. אמרו המצרים, יוסף השביע אותם, בלי הארון לא יוצאים, אם נקבור אותו בית קברות, איך שיוצאים, מביאים טרקטור, מוצאים את הקבר.
אם נשים אותו בנילו שהם לא ידעו איפה זה, ועוד שיקו שם, כתוב ששיקו אותו עם כל מיני דברים שהארון התמן יותר עמוק ולא יצא. אשר ראה לו את זה, נעמד משה רבינו ואמר, יוסף, הגיע הזמן צאתנו ממצרים, זמן גר גאולתנו ממצרים. הגיע הזמן שאת ציווית, כי ישביה השביע יוסף לקחת את העצמות. אם אתה מוציא את עצמך מותר, ואם לאו אנחנו משוחררים משבועתך. הארון לא יוצא. הלך משה לקח תס, וכתב עליו עלי שור, עלי שור. וכתב עלי שור וזרק אותו לתוך המים. איכשהו זרק את זה בתוך המים, על הארון. יופי. עד כאן כולם יודעים סיפור שעליו גדלנו בחדר. במדרש בתנחומה, בפרשס קיטיסו, מסופר דבר נורא. בשעה שמשה רבינו שאל את הקדוש ברוך הוא שאלה, ריבונו של עולם, למה הרעות על העם הזה? למה עם ישראל סובל? על מה משה רבינו בטענות? מה קרה? איזה סבל נורא. כתוב בחז"ל שמשה רבינו נזעק על כך שלוקחים תינוקות חיים ומטמינים אותם באמת הבניין. ואת עמלינו אלו הבנים אמרנו באגודה, לקחו את הילדים שלנו, חוץ מזה ששחטו 300 ילדים ביום כדי שפרו הרוצח הזה יוכל לשטוף בדמם, לחוץ בדמם של 300 ילדים. צבעה פרו לקחת ילדים חיים במקום שלא הספיק להם תבן, לקחת את הילדים להכניס אותם לאמת הבניין. משה רבינו שואל, ריבונו של עולם, למה הרעות על העם הזה? לקחת ילדים חיים, לשים אותם באמת הבניין, מה זה? אומר לו הקדוש ברוך הוא למשה, האמן לי, קוצים אני מחלה מן הקרן. תאמין לי, כל נשמה שצריכה להיות כאן בפנים, היא נמצאת בפנים. מי שירצה יעיין בארי הקדוש, הארי הקדוש מסביר את זה בהרחבה. שאותם נשמות שהכניסו אותם באמת הבניין, זה היו נשמות שהיו מדור הפלגה, אלה שבנו את המגדל כדי להגיע לקדוש ברוך הוא ולמרוד בו, כל הנשמות האלה דחפו אותם באמת הבניין. תסתכלו בארי הקדוש בהרחבה. אומר משה רבינו, ריבונו של עולם, למה אתה עושה את זה? אומר הקדוש ברוך הוא, קוצים אני מחלה מן הכרם, תאמין לי. אתה לא מאמין, תוציא אחד. משה רבינו הוציא אחד. זה קוראים לו מיכה. מיכה נהיה צמוד למשה רבינו, הלך איתו ביחד. הלך עם משה רבינו ביחד, משה מחפש את הקבר של יוסף, ומיכה הקטן איתו ביחד. משה לוקח תס, כותב עלי שור עלי שור, זורק בתוך המים, יוצא הארון, משה מרים את הארון ומיכה לוקח עלי שור, יש לו משהו ממצרים מזכרת. לוקח איתו את הפתק עלי שור, מכניס לכיס. עם ישראל יוצא ממצרים, מיכה הקטן יש לו בתוך הכיס עלי שור עלי שור. יוצא ממצרים, עם ישראל, כך כתוב במדרש תנחומה, פרשת כי תישא. עם ישראל, משה אומר להם אהרון, רבותיי, אתם רוצים לעשות עגל, כל אחד יביא תכשיטים. זה מביא תכשיט, זה מביא מהעגילים, זה מביא שרשרת, כולם מוציאים מכל המקומות, מביאים לאהרון בבוקר. זורקים את הכל לאש, לא יוצא שום דבר. מדורה מלאה זהב, לא יוצא כלום. בא מיכה הקטן, מוציא פתק עלי שור עלי שור, זורק באש, יוצא עגל. אומר הכתב סופר, וכך כתוב בכן טוב, יוצא שחטא העגל מאיפה בא? כי היו צריכים להעלות את הארון של יוסף. אם יוסף לא היה מגיע למצרים, אז הוא היה קבור כאן בשכם. אם היה קבור בשכם, היו חסידי ברסלב ממשיכים לנסוע לשם. לא קרה שום דבר. כל מה שהוא נמצא במצרים, זה בגלל שהאחים מכרו אותו למצרים. אם האחים מכרו אותו למצרים, זה כדי להוציא אותו מן הנילוס, היה משה צריך לכתוב עלי שור, עלי שור. אם הוא היה צריך לכתוב עלי שור, זאת הסיבה שמיכה לקח ועשה מזה עגל. יוצא מאיפה התחיל העגל? ממכירת יוסף. אומר להם התורת כהנים, אתם יש בי אתכם בתחילה ויש בי אתכם בסוף. יש בי אתכם מכירת יוסף, יש בי אתכם עגל. מה הקשר בין עגל למכירת יוסף? כי בלי מכירת יוסף לא היה עגל. כל מה שיצא עגל זה בגלל עלי שור. אם זה בגלל עלי שור, אומר אהרון למשה, ולבני ישראל תדבר, ויקחו להם שעיר עיזים לחטאת, ועגל וכבש לעולה. הם צריכים כפרה, יש בידם בתחילה, תחילה זה חטא מכירת יוסף, בגלל מכירת יוסף, הוא היה טמון במצרים, היה טמון במצרים, צריכים לכתוב עלי שור, צריכים לכתוב עלי שור, מוציאים אותו, ועל ידי כך עושים את העגל. זה היסוד הנפלא שכותב הספר חן טוב. שואל הכתב סופר שאלה עצומה, אז למה אהרון לא מביא שעיר עיזים? אהרון לא השתתף.
גם לוי היה שם. למה הוא לא מביא שעיר עיזים? אומר הכתב סופר יסוד נפלא, ממה התחיל חטא מכירת יוסף? ויקנאו בו אחיו. הכל התחיל מקנאה. איך אמרנו לאחי, אחד השיטות, זה מה ששרנו בסיומה של ההגדה, חד גדיה, חד גדיה, וזבין אבא בתרי זוזי. ממה הכל התחיל? אומרת הגמרא שבת יוד, בגלל שני סלעים מילת שנתן יעקב ליוסף, נתגלגל הדבר וידעו למצרים. חד גדיה, גדי קטן, דזבין אבא, הוא קנה אותו בשתי זוזי. בגלל זה ירדו בני ישראל למצרים. זה תחילת הגלגול. ממה זה התחיל? ויקנו בו אחד. הקנאה שקינו האחים ביוסף ויקנאו בו אחיו, ואביו שמר את הדבר. הכל התחיל בקנאה. כותב הכתב סופר, כולם מקנאים באחים שלהם חוץ מאחד. לא, אהרון הכהן. אהרון הכהן הוא האח היחיד שהקדוש ברוך הוא מעיד עליו וראהך ושמח בליבו. יש הרבה אחים וראהך ושמח בפניו. בפנים הוא עורר לך שמחה, אתה לא יודע מה נעשה אצלו בלב. אף אחד לא יודע. הגמרא אומרת שאחד הדברים הנסתרים זה מה בליבו של חברו עליו. אף אחד לא יודע מה נעשה. יכול אח שלך לנשק אותך. ראינו את הנשיקות של עשיו ויעקב. התנשקו, רצה להוריד לו את הגרון מהנשיקות. צריכים לנקד את זה בתורה. וישקעו, האחים אוהבים. המדרש אומר, מתחילת הבריאה כל אח שונא את אח שלו. קין הבל, כל אח שונא את האח השני. ישמעאל, יצחק, יעקב, עשיו, איפה שאתם מסתכלים, הכל שנאה. עד שהגיעו למשה ואהרון. משה ואהרון, משה לא רוצה לפגוע באח שלו. אומר הקדוש ברוך הוא, לך וראהך ושמח בליבו. אומר הכתב סופר, הוא תיקן את הקנאה. איך הוא תיקן את הקנאה? בכך שהוא אהב את משה רבינו וקיבל אותו בספר פנים. ממילא הוא תיקן את הקנאה של האחים שהייתה במכרו את יוסף. אם הוא תיקן את הקנאה, אז הוא לא צריך להביא כפרה על חטא מכירת יוסף. אלה דברי הכתב סופר. רבותיי, אני רוצה להוסיף עוד קטע אחד, ובזה בעזר השם לסיים. אני מקווה שזה לא דרשה, שלא גילוי בתורה שלא כהלכה, בגלל שראיתי את זה פעם באיזשהו מקום, ולא הצלחתי למצוא איפה ראיתי את זה. הדבר ראשון, הספרי הוא כתוב, אבל ראיתי גם את הביאור, ואני מקווה שהביאור הזה הוא באופן נפלא. כתוב בחזל בספרי, בפרשת וזאת הברכה, כתוב בחזל על הפסוק, וללוי אמר, תומך ואורך לאיש חסידך, אשר ניסיתו במסע תריבהו על מי מריבה, האומר לאביו ולאמו לא ראיתי, ואת אחיו לא הכיר ואת בניו לא ידע, כי שמרו אמרתך וביתך ינצורו. מה כתוב כאן בפסוק? אומרים חזל, האומר לאביו ולאמו לא ראיתי, ואת אחיו לא הכיר ואת בניו לא ידע. על מי זה מדובר? שבט לוי. איפה הוא לא הכיר את האחים שלו? איפה הוא לא הכיר את האבא? איפה הוא לא הכיר את האמא? חטא העגל. אחו אומר משה, עברו בשער המחנה, הרגו איש את אחיו ואיש את קרובו ואיש את רעהו, תהרגו את כולם. שבט לוי לא עשה חשבון. יש לו אח מן האמא, שבט לוי לא עבד, אבל יכולים להיות אחים מן האמא. הרגו אחד את השני, לא עשו חשבון. זהו האומר לאביו ולאמו, לא ראיתיו, ואת אחיו לא הכיר ואת בניו לא ידע. זה שבט לוי. כי שמרו אמרתך, אומר רש"י, לא עבדו את העגל, ובריתך ינצורו, הם גם היחידים ששמרו ברית. גם במדבר הם מעלו את עצמם, מתוך סיכון. רש"י בפרשת פנחס, מענה על נס שבט לוי. שבט לוי, לאחר כתוב בחז"ל שהכנענים באו להילחם עם ישראל, נתנו עם ישראל את ליבם לחזור בחזרה למצרים. רדפו אחריהם בני לוי להחזירם, ונהרגו מהם 7 משפחות. ומבני לוי נפלו 4 משפחות. 4 משפחות משבט לוי נהרגו. עם ישראל רוצה לחזור למצרים. מי יוצא להילחם כנגדם? שבט לוי. לאף שבט זה לא אכפת, רק לשבט לוי. רש"י פרשת פנחס. אומר הספרי בפרשת וזאת הברכה, שמעון ולוי שתו בכוס אחד, משל לשניים שלבו מן המלך. אחד פרה למלך וחזר והלווה למלך. אחד לא דיו שלא פרה עוד חזר ולווה. מביא הספרי מדרש מאוד תמוה. משל למלך, שניים לקחו ממנו הלווה, אחד פרה את הלווה. לא רק שהוא פרה את הלווה, הוא הביא עוד למלך בונוס על כך שהוא הלווה לו. נתן לו עוד בונוס, חזר והלווה את המלך, נתן לו עוד בונוס. לעומת זה היה אחד
שלקח הלוואה מהמלך, לא רק שלא החזיר את ההלוואה, מה הוא עשה? הוא לקח הלוואה יותר חדשה, וגם אותה הוא לא פרה. על מי המדרש מדבר? אומר המדרש, שמעון ולוי לקחו הלוואה בשכם. הלכו שמעון ולוי, לקחו את דינה, שכם בן חמור לקח את דינה, לוקחים שמעון ולוי אחים, ובאים על שכם בטח, מחסלים את כל תושבי העיר. עשו כדין, לא עשו כדין, רמב"ן, גזילה, כל הדינים ההלכתיים, אומר להם יעקב אבינו, אתם אחרתם אותי להבישני ביושב הארץ, למה לא שאלתם אותי? יש בעל הבית כאן. הם עשו מעשה, מה הם אומרים ליעקב אבינו? מה אתה רוצה שנשאל שאלות? החזונה יעשה את אחותינו? הפקר! מעשה של קנאות של שמעון ולוי. לקחו הלוואה מן המלך, קורא לזה מדרש. על מה? לקחנו הלוואה, אנחנו קנאים לדבר השם. יפה מאוד, אומר הקדוש ברוך הוא. בואו נראה אם אתם קנאים. אומר המדרש, הם קנאים, אחד לבא בפרה. איפה לבא בפרה? שבני ישראל עשו את העגל, שואל להם משה רבינו, מי להשם אליי? מי באים אליו? שבט לוי. הם פרו את ההלוואה. ריבונו של עולם, אנחנו קנאים. איפה שמעון? שמעון גם היה קנאי. למה בדינה אתה קופץ בחטא העגל, אתה לא קופץ? מה קרה? לוי פרה את ההלוואה באופן מיידי. אומר הקדוש ברוך הוא, לקח הלוואה ופרה. לא רק שהוא פרה, אומר הספרי, הוא הביא עוד בונוס לקדוש ברוך הוא. בשעה שפנחס בן אלעזר, בן אהרון הכהן, השיב את חמתים לעל בני ישראל, מה הוא עשה? הוא לקח הלוואה ופרה פעם אחת, והביא בונוס. הוא גם הראה קינת השם במעשה החטא בשיטים. שמעון אומר המדרש, לא רק שלקח הלוואה ולא פרה, לא רק שהיה חטא העגל, שמעון עמד מן הצד ביחד עם שאר השבטים, ולא הראה שהוא קנאי, בחטא של השיטים, מי היה ראש החוטים? זמרי בן צלור! נשיא בית אבלה שמעוני, לא רק שלא פרה, עוד לקח הלוואה מחודשת. אם אלה לפני הדברים, רבותיי, נוכל להבין עכשיו טוב מאוד. בשעה שהשבטים באים בטענה ליוסף, הנה בעל החלומות על הזה בא. מה הם טוענים? אתם רואים אותו? הוא עתיד להעביד אותנו בעגלים. הוא עתיד להעביד אותנו בעגלים, ולכן צריך להרוג אותו עכשיו. למה? כי הוא עתיד להעביד אותנו בעגלים. כל זמן שעם ישראל לא חטא לעגל, יש להם תשובה. למה רצינו להרוג את יוסף? למה מכרנו אותו למצרים? כי הוא עתיד להעבידנו בעגלים. אבל ברגע שעם ישראל עבד לעגל, או שלא מיכל חטא העגל, בא ומתעוררת כנגדם חטא העגל, אומר להם יוסף, והנה אנחנו מעלמים עלומים. אומר אכן טוב, אם הם מעלמים עלומים, אז ממילא מתעורר עליהם מחדש חטא בחירת יוסף. היחיד שיצא למלחמה כנגד עובדי העגל, מי היה? שבט לוי. השבט לוי אין עליו טענה למה הוא מכר את יוסף. למה? כי לתידו הטענה שיוסף עתיד להעביד עגלים היא טענה נכונה. אם זו טענה נכונה, לכן שבט לוי לא מביא כפרה על מחירת יוסף. כי עבורו טוב שהוא מכר את יוסף. כי לתידו, מה ששמעון, מה שהוא הלך, ירובעם בן נבט לעבוד, זו סיבה להרוג את יוסף. למה? כי הוא לקח הלוואה ופרה אותה, הוא קנאי אמיתי. אם הוא קנאי אמיתי, אז מה שהוא עשה זה טוב. לכן אהרון הכהן לא מביא כפרה על חטא מחירת יוסף. הדבר היחיד שהוא מביא זה על חטא העגל. עד כאן, אפשר עוד להאריך בזה, רק יסוד אחד בעזר השם אנחנו רוצים להוציא מכאן. אנחנו נמצאים ברוך השם בימים שבין פסח לעצרת, ימים שהם 49 ימים, אנחנו עכשיו סופרים ספירת העומר. כתוב בחז"ל, וכך כתוב בבעלי המוסר בהרחבה, ש49 הימים האלה הם כנגד 48 קנייני תורה. אחד הקניינים המרכזיים שישנם שם זה עניין של אמון הסחומים. זה אחד הקניינים המרכזיים, בלי אמון החכומים, מוישה קיבל תוירו מסינה ומסורו לו יהושע, כל התורה עוברת, כמו שכתוב כאן בחז"ל. למה זימנה משה רבינו את אהרון ואת זקני ישראל ללמד אותנו? כמו שאוף לא יכול להוב בלי כנפיים, כך ישראל לא יכולים לזוז בלי הזקנים. בדור שלנו העניין של אמון החכומים קצת נחלש,
יש אנשים שיש להם טיינס, יש אנשים שמשמיעים דברים, כל אחד נותן חוות דעת, כל אחד פסיכיאטר בכיוון אחר, זה לא הם, זה המגבויים, יש לכל אחד איזה חוות דעת, מאיפה זה יוצא לו. הפרשה הזאת באה ללמד אותנו, כמו שאומר רבי יוסף מסלן, ללמד אותנו שאסור לזוז בלי זקנים. חטא מכירת יוסף התחיל בגלל שלא נועצו בזקנים. חטא העגל בגלל שלא נועצו בזקנים. עלינו לדעת שזה הניסיונות שיש לנו בדור הזה. לחיות עם אמון הסחחומים. אדם שקונה קניין של אמון הסחחומים. הפרשה הזאת מלמד אותנו אמונת חכמים. יזכנו הקדוש ברוך הוא שנזכה בעזר השם לביא אז גואל צדק במהרה בימינו אמן.